את השיעור השבוע אנחנו נקדיש לעילוי נשמתו של אמנון בן שלום. לא, אוקיי. ו? לא, ויקטור בן עמוס יש לו היום שנה. ויקטור בן עמוס ו? ואברהם בן עמוס. ואברהם בן עמוס, זיכרונם לברכה. פרשת השבוע שאנחנו קוראים כאן בגולה היא פרשת אמור. בארץ כבר קוראים את פרשת בהר, יש פער של שבוע שיודבק רק בעוד איזה חודש וחצי. בפרשה הזאת, בסופה, החלק האחרון של הפרשה, עוסק במועדים ובקורבנות שצריך להקריב במועדים השונים. עכשיו, אני רוצה להסביר איזה מושג מאוד עמוק שנקרא קדושת הזמן. ואני אתחיל מהקידוש. בליל שבת, מדי שבת, ביום שישי בערב, לפני סעודה ראשונה של שבת, אנחנו אומרים את הקידוש, ובנוסח של הקידוש אנחנו אומרים את הדבר הבא. אחרי ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן, הברכה הבאה שהיא הברכה על מקדש השבת, אז בתוך הנוסח אנחנו אומרים כך, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, ושבת קודשו, שימו לב לביטוי הזה, שבת קודשו, באהבה וברצון ננחילנו, זיכרון למעשה בראשית, והנה שלושת המילים, תחילה למקראי קודש. אז שבת היא שבת קודש, נקראת שבת קודשו של הקדוש ברוך הוא, ונסביר את זה בהמשך, אבל מוזכרת כאן, מוזכרת פה העובדה שהשבת היא תחילה למקראי קודש. וזה קשור לדברים שנראה עוד מעט בפרשה שלנו, יש זמנים שונים. יש מושג שנקרא קדושת הזמן. בתוך הזמן יש נקודות בזמן שהן נקודות קדושות. קטעים בזמן שהם קטעים קדושים. אז כמובן הכוונה היא לחגים, חגים והמועדים, שמן התורה יש לנו חמישה, שלושת הרגלים וראש השנה ויום הכיפורים. אלה הם המועדים שמוזכרים בתורה. מוזכר עוד אחד גם שמיני עצרת, כלומר חוץ מפסח שבועות וסוכות, גם שמיני עצרת שהוא רגל בפני עצמו. ראש השנה ויום הכיפורים. אלה המועדים מן התורה. בלוח השנה יש לנו יותר מועדים, למשל יש לנו חנוכה ופורים, אבל חנוכה ופורים הם באו הרבה יותר מאוחר, הם לא מוזכרים בתורה, הם אחרי, הרבה זמן אחרי חתימתם של חמישה חומשי תורה בתקופת משה רבנו. נגיע גם לזה בהמשך. בכל מקרה, בתוך הרשימה של הזמנים המקודשים, שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בתורה לקרוא את המקראי קודש, נסביר בהמשך את הביטוי הזה, השבת קודמת לכולם והיא תחילה למקראי קודש. זכר ליציאת מצרים, בשבת קודשך באהבה וברצון נמחלתנו, ברוך אתה השם מקדש השבת, זה הנוסח של הקידוש. עכשיו, ההגדרה הזאת של השבת כתחילה למקראי קודש, שאנחנו אומרים בקידוש, למעשה מפנה לכיוון הפסוקים בפרשה שלנו. אז בואו נלך לפרשת אמור, לפרשה שלנו, ואני אקרא את הפסוקים הראשונים של פרק כ"ג. כאמור, זה לא בתחילת הפרשה, זה לקראת, קצת אחרי האמצע, לקראת הסוף. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, מועדי השם, אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי. אז כאן יש פתיח מאוד מאוד כללי, והוא אומר ככה, אני הולך להזכיר כאן את המועדים השונים, אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מועדי השם, אשר תקראו אותם מקראי קודש. תקראו אותם, כלומר, זה עם ישראל. הרי בפסוק הקודם כתוב, או בתחילת הפסוק הזה כתוב, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. מועדי השם אשר תקראו אותם. מי קורא אותם? אתם. אתם בני ישראל, אשר תקראו אותם מועדי קודש, אלה הם מועדיי. כלומר, אתם קוראים אותם מועדי קודש, והם המועדים שלי. והסברנו בעבר, אני אחזור על זה כאן שוב, שהמילה מועד כוללת בתוכה שני דברים מעניינים.
זה קשור למילה יעד. דסטיניישן. יעד. היעד. וזה קשור למילה ועד. ועד זה התוועדות. כשאנשים מתוועדים ביחד. ועדה. כן? מתאספים ביחד. אכן. אז המילים האלה, זאת אומרת שני המושגים האלה, ושימו לב, זה דבר מעניין. כי יעד זה מטרה בזמן. ועד זה בעצם התכנסות במקום. ולכן מוזכרים פה שני הממדים שהם המסגרות הכלליות של, של הבריאה הפיזית, שזה המקום והזמן. המקום זה המרחב והזמן. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו ככה, מועדי השם, המועדים האלה מועדי השם, אבל אתם תקראו אותם, אתם תקדשו אותם, תקראו אותם מקראי קודש, ואלה הם מועדיי. אוקיי, בפשטות, הפסוק הזה מתייחס למועדים ולא לשבת. כלומר, לימים הטובים. למה? כי את הימים הטובים אנחנו קוראים, אני אסביר את זה בהמשך, כלומר, זו פעולה שאנחנו עושים, והשבת, אנחנו לא עושים שום דבר בשבת. השבת קיימת כקדושה מרגע, מזמן הבריאה. ולכן, אגב, שימו לב שכשאנחנו מסיימים את הברכות, כפי שתקנו לנו אותם הנביאים האחרונים, השקסת הגדולה, ולכן זה לא היה דבר של מה בכך, כל דבר היה מאוד מדויק, בניסוח. אז בשבת אנחנו אומרים, ברוך אתה השם מקדש השבת, בימים טובים אנחנו אומרים, מקדש ישראל והזמנים. כלומר, ישראל הם אלה שמקדשים את הזמנים, בגלל עיקרון מאוד מדהים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו בתורה, שנקרא מצוות קידוש החודש. זאת אומרת, אנחנו קובעים את הזמנים. אנחנו קובעים מתי יהיה פסח ומתי יהיה שבועות ומתי יהיה סוכות ומתי יהיה ראש השנה, לפי מה? לפי קביעת החודש. וקביעת החודש, היום יש לנו לוח שנה קבוע, אבל מדין תורה, המצווה הראשונה שהצטוו ישראל, הזכרנו את זה בעבר כמה פעמים, המצווה הראשונה שהצטוו ישראל עוד במצרים, הייתה מצוות קידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, וצריך לדעת, אני אסביר שוב בקצרה, דברים שהוסברו באריכות ובפירוט. יש לנו, האופן שבו מחשבים את הזמן, הוא על פי השמש. נכון? יום ועוד יום, שבוע, שנה. אז קביעת לוח הזמן הסולרי על פי השמש הוא מאוד פשוט. פשוט. זה דבר קבוע שחוזר על עצמו. יש אבל גרם שמיים נוסף שאנחנו מחויבים לקחת אותו בחשבון בקביעת לוח הזמנים, וזה הירח. עכשיו אנחנו צריכים לעשות התאמה בין הירח לבין השמש, ויש פה בעיה מכיוון שיש פער של 11 יום בערך, זה אפילו לא, זה לא מדויק, זה קצת 11 יום וקצת יותר, בין שנת חמה לשנת לבנה. שנת חמה באופן קבוע היא 365 ימים, מכיוון שהסיבור הוא קבוע. שנת לבנה זה צירוף של 12 חודשי לבנה. 12 חודשי לבנה הם בעייתיים מהסיבה שהממוצע של חודש זה 29 ימים וחצי וקצת. עכשיו השאלה היא, מה וחצי וקצת הזה, מה אתה עושה איתו? הוא שייך לחודש הקודם או לחודש הבא? ואי אפשר שיהיה חצי יום בחודש אחד וחצי יום בחודש אחר. לכן, באופן כללי מאוד, אנחנו עושים חודש של 30 יום וחודש של 29 יום, ואז אנחנו מקזזים את מחצית היום הזאת פחות או יותר. הבעיה היא שזה לא בדיוק חצי, זה חצי וקצת. וכשזה מצטבר, אז פתאום נהיה לך יום שלם נוסף, או כמה ימים נוספים. לכן צריך לעשות התאמות מאוד מדויקות. עכשיו, זה בקשר לחמה, ללבנה. אם נחשב את 12 סיבובים כאלה של הלבנה, נגיע ל-354 ימים, כאשר יש פה פער של 11 יום בין שנת חמה שהיא 365 ימים לשנת לבנה. ואנחנו מצווים לעשות סינכרון ביניהם, ולכן בממוצע פעם בשלוש שנים, לפעמים פעם בשנתיים, אנחנו מוסיפים חודש נוסף. אם יש לך 11 יום אקסטרה, תוך שלוש שנים זה נהיה 33 יום. וזה השנה המעוברת. זה השנה המעוברת. זה כל העניין של השנה המעוברת, וזה התאמת הזמן. עכשיו, הועיל, ואנחנו צריכים לעשות את זה, וזה נקבע. כלומר, סנהדרין קובעת אם השנה הזאת תהיה שנה של 12 חודש של 13 חודשים, אם החודש הזה יהיה של 29 יום או 30 יום, ממילא זה משפיע כמובן על השאלה, מתי יהיה פסח? אם השנה שעברה התעברה,
אז פסח יהיה חודש יותר מאוחר, נכון? לכן את המועדים, את הזמנים, את הימים הטובים שהם פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה ויום הכיפורים, אנחנו קובעים בגלל העניין של חיבור, של עיבור השנה וקידוש החודש. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לנו פה, אתם תקראו אותם מקראי קודש. לעומת זה, השבת זה דבר קבוע. השבת, כל שישה ימים, אחרי שישה ימים באה השבת, כאשר השבת קבועה ועומדת מששת ימי בראשית. לכן אנחנו מברכים בברכה בשבת, ברוך אתה השם מקדש השבת. לעומת זה, בימים טובים, מקדש ישראל וראשי חודשים, מקדש ישראל והזמנים. כי ישראל הם שקובעים מתי יהיה החודש ומתי יהיה הזמן הזה. אז, רק שנייה אחת. אז מה שקורה זה שבעצם הפרשה הזאת, פה בספר ויקרא, פרשת אמור, הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את המועדים שאנחנו נקרא אותם, והם נקראים מועדי השם. את המושג הזה נסביר בהמשך למה זה נקרא מועדי השם, אחרי שאנחנו קראנו אותם מקראי קודש. ואז הוא מביא רשימה, ובתחילת הרשימה, הדבר הראשון שהוא מזכיר זה את השבת. וזה המשמעות של מה שאנחנו רואים בקידוש, שהקידוש הוא תחילה למקראי קודש. כלומר, לפני שיבואו מקראי הקודש הזה המועדים, השבת מוזכרת בתחילת הרשימה הזאת, וזה הפסוקים שנקרא עכשיו, עוד רגע נתייחס למה שאת רוצה לומר. אז אני קורא עכשיו ברצף את חמשת הפסוקים האלה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, מועדי השם אשר תקראו אותם מקראי קודש, אלה הם מועדיי. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש, כל מלאכה לא תעשו, שבת הוא להשם בכל מושבותיכם. ואז בא הפסוק הבא, אלה מועדי השם מקראי קודש. כלומר, אחרי שהוזכרה השבת כדבר בפני עצמו, באה הרשימה, אלה מועדי השם מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם, בחודש הראשון ב-14 לחודש בין ה-40 פסח להשם, ואחרי זה מוזכרים יתר המועדים. זה המשמעות של מה שאמרנו בקידוש, או מה שניסינו לבאר, למה אנחנו אומרים בקידוש, שהשבת היא תחילה למקראי קודש. בסדר? עכשיו, זה כמובן הפתיחה של הדברים, יש פה עומק עצום שנגיע אליו בהמשך, אבל מה רצית להגיד? מה שרציתי זה קצת עבר, אבל כשאתה אומר זה לא פסוק, זה סיומת בתפילה. פסוק זה פסוק בתורה, זה לא פסוק בתורה, זה פסוק, כן, את המשפט הזה, אוקיי. אני לא יודעת אם עשית קונוטציה אחרת, אבל האם, כמו שאני מבינה, שמקדש ישראל והזמנים, זאת אומרת, הזמנים האלה שאנחנו מדברים עליהם, שלוש הרגלים וכיפור ושמר, הם למעשה מקודשים. נכון. אז אותו הדבר גם ישראל מקודש, לא? כן, כן, כן. אוקיי. עכשיו בואו נראה. בוא, צריך להסביר את המושג שנקרא זמן, ואת המושג שנקרא קדושה, ואת קדושת הזמן, קדושת המקום, וקדושת ישראל. בפרשה שקראנו בשבוע שעבר, הפרשה נקראת פרשת קדושים. נכון? דבר בני ישראל ואמרת להם, קדושים תהיו כי קדוש אני השם. אז מוזכר שם גם קדושת ישראל וגם קדושת המקום. גם קדושתו של הקדוש ברוך הוא. כי קדוש אני השם, קדושים תהיו. מה זה קדושה? אז אני אתחיל מקודם מה זה זמן ומה זה מקום, ואחרי זה נגיע לעניין הקדושה. בבריאת העולם, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, העולם כולל מערכת פיזית ומערכת רוחנית, שזה בעצם המשמעות של השמיים והארץ. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השמיים זה כלל המימד הרוחני בבריאה, והארץ זה לא כדור הארץ, זה כלל מימד החומר בבריאה. הועיל והבריאה כוללת גם חומר, לא רק רוח. כדי שהחומר יוכל להתקיים, היה צריך לשים אותו בתוך מסגרות. ושתי המסגרות הבסיסיות של החומר זה המרחב והזמן. המקום והזמן. באמת, כשאנחנו הולכים לתיאור הבריאה בספר בראשית, אז כתוב כך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. וכשהוא ברא את השמיים ואת הארץ, הוא נותן להם מקום להיות. לכן אגב, הקדוש ברוך הוא נקרא גם מקום, המקום. מצוות שבין אדם למקום, ברוך המקום ברוך הוא. פירוש המילה מקום, בעברית, זה מלשון מקיים. המקום נותן אפשרות קיום לדבר. כמו שהמשנה אומרת, אין לך דבר שאין לו מקום. אם אין מקום, אז הדבר לא יוכל להיות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם,
כמו שכתוב, שהוא אומר למשה רבנו, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור. אז המדרש אומר את זה, מה זה הנה מקום איתי? שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. הקדוש ברוך הוא לא נמצא בתוך העולם, כי הקדוש ברוך הוא לא חומר. חומר זקוק למקום. עכשיו, כשהוא ברא את העולם, הוא ברא קודם כל מקום, כדי שהדברים יהיו. אז כך, אם נלך לששת ימי בראשית, נוכל לראות שכל הדברים שנבראו, נבראו ואין לך דבר שאין לו מקום. אבל, בד בבד, בתוספת לכל תיאור הבריאה, כתוב בסיומו של כל מה שנברא, ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, וכאן יש התייחסות לזמן, לזמן. למעשה, בריאת הזמן מופיעה במילה הראשונה בתורה, בראשית. בראשית, כאן התחילה הראשית. כאן התחיל הסקלת הזמן, לפני זה לא היה. אפילו המילה לפני היא חסרת משמעות, לפני שיש נקודת יחס, שהיא עצם ההתחלה. אז ההתחלה זה הראשית, הראשית היא בריאת הזמן. עכשיו, כשנהיה בראשית, אז יש זמן, עכשיו הקדוש ברוך הוא מסדר את זה, הוא מחלק את זה לימים. אז נברא משהו ביום הראשון, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי, והזמן עצמו מתחלק לימים. כל יום יש בו יחידת לילה ויחידת יום, ויחידת הלילה ביהדות קודמת ליום. ויהי ערב ויהי בוקר. זאת אומרת, קודם כל, זה מתחיל מהשקיעה בעצם, מצאת הכוכבים של היום הראשון, אז אנחנו, בשבת הרי אנחנו מתחילים את השבת ביום שישי בערב. זאת אומרת, זה לא לפי הזמן העולמי שכאילו ב-12 בלילה, אלא מתחיל הזמן עם ירידת החשיכה, אז מתחילה היממה. החלק הראשון של היממה הוא חשוך, החלק השני של היממה הוא מואר. ואז יש יום אחד, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי. כל מה שנברא או היה צריך להיברא, נברא בששת הימים האלה. כלומר, נבראו דברים שכדי שהם יהיו היה צריך לשים להם, לאפשר להם מיקום מקום, והם נבראו בזמן, במסגרת זמן מסוימת. כשנגמר היום השישי, אז הכל נגמר. ויחולו, השמיים והארץ וכל צבאם. ויחולו זה מלשון סיום, כילוי. וגם אגב מלשון תכלית, אבל זה כבר עניין בפני עצמו. מלשון? תכלית. תכלית, תכלית זה מטרה. ויחולו השמיים מן הארץ. הרי מתי אתה מסיים? כשהגעת ליעד. אם כן, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, בסוף היום השישי, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ביום השביעי כבר לא נברא דבר. ולכן היום השביעי נקרא שבת, כי הוא הייתה בו שביטה מהבריאה. שביטה זה תמיד ממשהו. אז המשהו הזה שממנו שובתים זה מה שהיה בששת הימים שקדמו לשבת. עכשיו, כתוב על השבת, השבת הראשונה, שבת בראשית, בואו נראה, פסוקים מוכרים מאוד, שלושת הפסוקים הראשונים של פרק ב' בספר בראשית, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, שימו לב להמשך, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, וכאן מוזכר המושג שנקרא קדושת השבת, אבל קדמה לקדושה ברכה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, ועכשיו באה מילה, באנגלית קוראים לזה keyword, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו key, this is the keyword. למה? מה מייצר את הקדושה ואת הברכה של השבת? כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. מכיוון שהוא שבת מכל מלאכתו, מלאכתו זה מלאכת ששת ימי בראשית, השביטה היא תמיד כשאתה מגיע לתכלית, כשאתה מגיע ליעד, אתה עושה... אתם יודעים מה, אני אשב פה עוד דבר. אנחנו אומרים בלכה דודי, משפט מאוד עמוק. על השבת כתוב כך, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. זה בפיוט, בלכה דודי, אבל הפיוט הזה הוא מאוד מחושב, כל מילה בו היא מאוד עמוקה. אם ננתח רגע את המשפט הזה, אז כתוב ככה, שהשבת בעצם נבראה לפני בריאת העולם.
לפני שהתחיל היום הראשון של הבריאה נברא כבר השבת. זה הפירוש מראש מקדם נסוחה, כי יש פה התייחסות לשבת, והיא מראש מקדם, לפני, הייתה השבת. מה זאת אומרת? השבת באה כשביתה מן המעשה, אז איך יכול להיות שהיא נבראה לפני? אז זה ההמשך של המשפט. סוף מעשה במחשבה תחילה. השבת יש לו שתי נקודות. את המחשבה שקדמה למעשה, שהרי לפני בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לפני שהוא מתחיל את העשייה, אז הייתה מחשבה. מה רוצים לעשות, נכון? המחשבה קדמה לעשייה. אבל היא הייתה ברמה המופשטת שלה, ברמה האבסטרקטית שלה, כי זה היה רק מחשבה. עכשיו המחשבה יורדת לשטח, אפליי, יש פה עכשיו הורדה של הגשמת המחשבה. ההגשמה הזאת היא תהליך שמתחיל ביום הראשון ונמשך לאורך ששת הימים. וכשהמחשבה יורדת לביצוע ותהליך הביצוע מסתיים, זה נקרא ויחולו. ויחולו, זאת אומרת היה פה כילוי של העשייה שהגשימה את המחשבה שקדמה לתחילת העשייה, אבל בפועל השבת היא ההגעה אל התכלית שבשבילה הכל נברא. זה נקרא ויחולו. ויחולו זה מלשון כילוי ומלשון תכלית. כי למה אני מחלה, למה זה נגמר? כי הגעתי לתכלית. השבת אם כן היא היעד. ולכן, השבת יש בה ברכה ויש בה קדושה. ועכשיו ננסה להבין את המשמעות של הקדושה והברכה של השבת. בלכה דודי אנחנו גם אומרים על השבת, כי היא מקור הברכה. היא מקור הברכה. כל הברכות שישנן בעולם, יסודם נמצא בשבת. וצריך להבין את זה. אז צריך להבין מה זה ברכה. אז מה זה ברכה? ולמה ברכה שייכת לשבת? דבר חומרי, כל דבר פיזי, יש לו גבולות. של מקום וזמן. הוא נמצא במקום מסוים, והוא מפה עד פה, והוא לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות, או בזמן נתון בשום מקום. כאמור, אין לך דבר שאין לו מקום, אם אין מקום, אז אין את הדבר. ולכן הדבר מוגבל למקום שבו הוא נמצא. יש לו גבולות מאוד מדויקים. סרטוט גבולות של המקום שבו נמצא הדבר. מסגרת נוספת, כמו שאמרנו, זה הזמן. כל הדברים החומריים נמצאים בנקודת ההווה בסקלת הזמן. אי אפשר להיות בשני זמנים בו זמנית. אי אפשר להיות עכשיו, לפני דקה ובעוד דקה, לפני שנה ובעוד שנה. על סקלת הזמן יש שלוש נקודות דמיוניות, עבר, הווה ועתיד. כל המציאות, כולה, כל המציאות הפיזית, קיימת על נקודה אחת על כל הסקלה הזאת. לא בעבר, העבר איננו, לא בעתיד, העתיד עוד לא היה, רק בנקודת ההווה. ולכן, הזמן מחייב מגבלה של להיות עכשיו. המקום מחייב מגבלה של להיות כאן. כאן ועכשיו, אלה הם הגבולות הבלתי ניתנים לפריצה שבו מתקיים או יכול להתקיים כל חומר שהוא. עכשיו בואו נראה מה זה אומר. כמו שאמרתי, זה דבר עמוק. ברגע שיש לדבר גבולות מוגדרים באופן מאוד חד, לא יכולה להיות בו ברכה. כי פירוש המילה ברכה זה ריבוי, זה פירוש המילה ברכה. הסיימנו את זה בעבר, אני אחזור על זה שוב. בתורה אנחנו מוצאים את זה בדיאלוג שהיה בין לבן לבין יעקב אבינו. יעקב בשלב מסוים רצה לעזוב את לבן אחרי שהוא היה מנהל העבודה שלו, ולבן רצה למנוע את זה, ואז הוא בא אליו ואמר לו, אתה לא יכול לעזוב אותי, ניחשתי ויברכני השם בגללך. מאז שהתחלת לנהל את העניינים, הכל פה מתרבה ויש פה ברכה. ואז יעקב אומר לו, אז למה אתה כזה רמאי? למה אתה מרמה אותי? ואז הוא אומר לו, כי את ההגדרה של הברכה, כי מעט אשר, כך יעקב אומר ללבן, כי מעט אשר היה לך לפניי, ויפרוץ לרוב, ויברך השם אותך לרגלי. זאת אומרת, מה זה ברכה, הגדרה? מעט שפורץ ונהיה לרוב. כי, שימו לב למילים האלה, כי מעט אשר היה לפניי, ויפרוץ לרוב. מה זה לפרוץ? זה לפרוץ את המגבלה. ברכה זה תמיד פריצה של הגבול.
הוא פרץ את הימה וקדמה וצפונה ונגבה, זאת אומרת, פריצה של לארבע רוחות השמיים מעבר למגבלות. דבר כזה הוא בלתי אפשרי. במסגרת החומר הוא בלתי אפשרי, כי הגבולות של החומר הם חד משמעיים. זה כאן וזהו, אין בזה ברכה. ולכן צריך לדעת שברכה לא שייכת לחומר. ברכה, בתוך החומר אין ברכה. אם יש ברכה, היא מגיעה מחוץ לחומר, היא מגיעה מהמקומות שהם מעבר למקום ומעבר לזמן. זה נקרא ברכה. זה פריצה של מגבלות המקום והזמן. וזה השבת. כי ששת הימים הם ימים, מוגדרים, ואין בהם ברכה. כשבאה השבת, באה הברכה. כי הברכה היא מעבר לחומר, והשבת היא מעבר לחומר. רק שנייה, החומר זה הזמן הטכני שבו אנחנו מתעסקים בדברים מאוד מוגדרים ומוגבלים. והשבת נותנת את הברכה, לכן היא מקור הברכה. כי מה זה שבת? שבת זה לא חומר. שבת זה שביטה מחומר וכניסה למימד שהוא מעבר למקום ולזמן. ולכן, הברכה היא תמיד המצב של המגע והטפטוף שיכול להיכנס מהמעבר למקום ולזמן לתוך הדברים שמוגבלים במקום ובזמן, ואז נוצרת ברכה. וזה מה שאומר לו יעקב ללבן. וגם לבן אומר לו את זה בהתחלה, ניחשתי ויברכני השם בגללך. הברכה באה מהשם. ויעקב חוזר ואומר לו אותו דבר, בעניין הזה הם לגמרי מסכימים, ויברך השם אותך לרגלי. כלומר, בגללי הקדוש ברוך הוא ברך אותך, אבל הקדוש ברוך הוא ברך. זאת אומרת, הברכה מגיעה מהמקום שמעבר למקום ולזמן. כי בתוך המקום, בתוך מסגרת המקום והזמן אין ברכה. אין ברכה, אין ריבוי, כלומר, מה שיש, יש וזהו. נכון. נכון? טוב. עכשיו, דבר שני, שאנחנו מברכים, ואני נוהגת לעשות את זה עם בני משפחה שלי, אתה, למשל, אתה אומר שתתברר בכל מעשה ידיך. אז זאת אומרת, אתה אומר שאיש סתם ככה לברך. נכון. אז זאת אומרת, זה שאני אומרת, הוא חסר משמעות. לא בדיוק. אבל תראי, אני... בשיעור הזה רוצה יותר קודם כל להעביר את האינפורמציה, ואז הרבה דברים יתבהרו. אני אזכיר את זה, זאת אומרת, השאלה שלך תתבהר. איך? האנשים מברכים אחד את השני. נכון, נכון, יש משמעות לזה, יש משמעות לזה. אבל צריך להבין מאיפה זה בא. קודם כל, הכלל הוא שבתוך מסגרת החומר בלבד, אין ברכה. זה שאנחנו מברכים, ויש לנו, אנחנו מחויבים לברך גם את הקדוש ברוך הוא, לא רק לברך את החומר ולא רק לברך אנשים, נכון? אנחנו אומרים ברכות. 100 ברכות ביום, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אז אנחנו מברכים, מה המשמעות של זה? צריך להבין שוב. האדם הוא יצור שמורכב מחומר ומרוח. יש לו גוף פיזי ונשמה רוחנית. והיכולת שלו לברך היא לא מהגוף, אלא מהנשמה. שוב, הנשמה היא מעבר למקום והיא מעבר לזמן, היא כמו השבת. ולכן אפשר ויש טעם לברך. הקדוש ברוך הוא מברך גם עוד לפני השבת, בששת ימי בראשית הוא ברא את בעלי החיים. ביום השישי הוא ברא את האדם עוד לפני שבריאת השבת, עוד לפני השבת, כן? והוא מברך אותם. כתוב שאחרי שהוא בורא את בעלי החיים, הקדוש ברוך הוא אומר להם, הוא מברך אותם. פרו ורבו, זה ברכה. כי פרו ורבו זה עוד פעם, זה ריבוי, זה יציאה מן המגבלה. פרו ורבו. ואותה ברכה הוא נותן גם לאדם, אחרי שהוא בורא את אדם וחווה ביום השישי של הבריאה, הוא נותן להם את הברכה הזאת. אבל, מקור הברכה זה השבת. עכשיו, צריך להסביר את זה, למה מקור הברכה זה השבת, ואז נבין גם את המושג שנקרא קדושת השבת. ויקדש אותו. ויקדש אותו. קדושה זה לקחת דברים טריוויאליים ולתת להם משמעות מסוימת. זה נקרא קדושה. השבת מקדשת את ששת הימים. ששת הימים הם ימי חולין, אין בהם קדושה. אבל אם ששת הימים האלה מצטרפים לשבת, השבת מקדשת את כל הימים, את כל ימי החולין. זאת אומרת, אנחנו גם מדברים על זה בעברית היומיומית, כשאני אומר, יש לי איזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לי ואני מקדיש הרבה זמן בשבילו. אז אני יכול להקדיש זמן, ואני יכול להקדיש כסף, ואני יכול להקדיש משאבים,
ואני יכול להקדיש, לא יודע, מוטיבציה. כלומר, ההקדשה הזאת זה לקחת דברים טריוויאליים ולתת להם משמעות רוחנית. משמעות לא פיזית. ואז זה באמת נקרא קדושה. השבת הראשונה בהיסטוריה, השבת שהקדוש ברוך הוא שבת בה מכל מלאכתו, זאת אומרת שהוא הגיע אל היעד המבוקש שבגללו הוא ברא את הבריאה, ולכן ממילא כל הבריאה כולה מגיעה ליעד הזה, ואז היא מתקדשת. כי אם יש לך את החומר, אבל אין לו מטרה, אז אין קדושה. בשביל... הקדושה היא המשמעות של הדברים שקדמו. במקרה הזה, השבת נותנת תודה. השבת נותנת את המשמעות ליתר ימי השבוע. אז זה הקדושה. אוקיי, עכשיו הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, בפרשה הקודמת, לפני פרשת אמור, פרשת קדושים, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא קדוש, אנחנו מבינים למה, מכיוון שהוא קדוש זה גם... קדושה אמרנו זה דבר רוחני, וקדושה, הקדושה היא גם מופרשת מן החומר, ההבדל בין קודש לחול, וזה הדבר שאנחנו עושים בהבדלה. כשאנחנו עושים הבדלה במוצאי השבת, כשנכנסת השבת אנחנו עושים קידוש. אנחנו מקדשים את היום, אומרים, היום הזה הוא לא יום רגיל, הוא יום קדוש. אבל הקדושה היא לא רק כשהיום נכנס, אלא גם כשהיום הקדוש נגמר ומתחילים ימי החולין, אנחנו עושים הבדלה בין קודש לחול. כלומר, הצבת הגבול, לקדושה אנחנו רואים אם כן שיש גבולות. זאת אומרת, היא רוחנית, והיא מגיעה ממקום שאין בו מקום וזמן, אבל במגע שלה בתוך עולם החומר המוגבל, אז מצד החומר יש גבול לעד כאן החולין ומכאן הקדושה, ואז הקדושה מסתיימת ומתחילים שוב ימי החולין. עכשיו, הציווי של הקדוש ברוך הוא אלינו, הקדוש ברוך הוא בורא כל הבריאה. כל הבריאה כוללת אלמנטים פיזיקליים, כמו שאמרנו, השמיים והארץ, אבל הקדוש ברוך הוא אין בו שום חומר, כי חומר מוגבל, והקדוש ברוך הוא בלתי מוגבל. לכן הקדוש ברוך הוא נקרא הקדוש ברוך הוא. הוא מעל, הוא מקודש. מה הוא אבל מצווה אותנו? הוא מצווה אותנו, את עם ישראל, רק את עם ישראל, קדושים תהיו, אתם. כלומר, כל הנבראים שישנם בעולם הם בעצם חולים. אתם, עם ישראל, מדבר פה עכשיו על העם כעם ועל כל אחד מבני ישראל, קדושים תהיו. כשהוא הציע לנו את התורה במעמד הר סיני, אז הוא שלח את משה רבנו לפני עשרת הדיברות, לשאול את העם אם הוא מסכים. מה הייתה ההצעה? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. גוי זה אומה. אתם תהיו לי אומה קדושה. והסכמנו על זה. אמרנו נעשה ונשמע. ולכן יהודי, כל יהודי הוא בעצם גוי קדוש. גוי קדוש. איך יכולה להיות קדושה אצל אנשים שהם בעצם חומר? וזה יענה על השאלה הקודמת. הקדושה נמצאת בחלק הרוחני ובצירוף של החלק הפיזי לחלק הרוחני. הצירוף הזה של החומר לרוח יוצר את אפשרות הקדושה. למה רק אנחנו, כלומר עם ישראל בלבד, ואתם ולא אחרים, תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש? איך אנחנו גוי קדוש? בזה שקיבלנו על עצמנו, כשאמרנו נעשה ונשמע, קיבלנו על עצמנו, לא לעשות שום דבר פיזי בעולם, למרות שיש לנו גוף, בלי שהוא יהיה מחובר למשהו רוחני. וזה בדיוק המשמעות של המילה, של המושג שנקרא מצווה. מצוות. מצוות זה מלשון צוותא. הצוותא היא החיבור שבין החומר לבין הרוח. ובאמת, לפני שאנחנו עושים כל פעולה טריוויאלית ביותר, אדם שותה מים. מים, יהודי, שותה מים. תראו, גם חתול שותה מים. אבל חתול שותה מים כי הוא צמא. יהודי גם צמא. כשהוא שותה מים הוא אומר ברכה. ומה הוא אומר? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאת אומרת, הוא מזכיר לעצמו שהמים האלה, הוא בעצמו והמים שעכשיו הוא צריך כדי להתקיים, נמצאים כי הקדוש ברוך הוא אמר, כי הוא אמר ויהי. הוא ציווה ויעמוד, ויאמר אלוקים יהי ויהי.
זה נקרא שהכל נהיה בדברו. לפני שאנחנו עושים מצווה, אנחנו אומרים את המשפט הבא. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר, שימו לב, קידשנו במצוותיו. כלומר, כיצד אנחנו גוי קדוש? במה? במצוות. עכשיו אנחנו עושים פעולות טריוויאליות שכל אדם עושה. רק אנחנו עושים אותם בסדר מסוים, בזמן מסוים, במינון מסוים, ולפני שאנחנו עושים אותם, אנחנו תמיד אומרים את המשפט הזה. להזכיר לעצמנו ולהבין או לכוון שאנחנו עושים את הדבר הזה לא רק בתוך הבועה של החומר, אלא מתוך רצון לחבר כל דבר חומרי עם המשמעות הרוחנית שלו. זה נקרא מצווה וזה נקרא קדושה. אשר קידשנו במצוותיו. אז זה שאתה אומר ברכה זה מצווה? זה הקדושה, זה לקחת חומר. אם אני שותה את המים, בלי ברכה, אז אני שותה את המים כמו שחתול שותה מים. אם אני רוצה לקחת את אותה פעולה טכנית פיזית ולהרים אותה, לעשות לה elevation, להרים אותה למדרגה שהיא מעבר רק לצורך לשתות, אז אני מזכיר את המשפט הזה, והמשפט הזה זאת המצווה. זאת המצווה, זה הצוותא וזה החיבור בין חומר לרוח. אז ככה, יוצאים כאן שיש לנו כמה וכמה דברים. יש לנו את הקדוש ברוך הוא, והיחס בין הקדוש ברוך הוא כבורא והבריאה, זה שהבריאה יש בה דברי חולין, והקדוש ברוך הוא מופרש ממנה, הוא קדוש. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא ברא את הבריאה והתנתק ממנה, אלא הוא ברא בתוך הבריאה את האדם. ובאדם הוא ברא, לאדם הוא ברא גוף פיזי, שאיננו שונה ברמה הפיזית מבעלי החיים בעולם, מהדוממים ומהצמחים, אבל הוא שם בתוכו נשמה. והנשמה כתוב בזוהר, יש בה תכונות אלוקיות. זה לא חלק פיזי, טכני, אלוק ממעל, כי לא, נשמה זה לא דבר פיזי. אבל יש בה תכונות אלוקיות. ולכן, האדם הוא היצור היחיד בבריאה שבתוכו, באופן מובנה, יש גוף פיזי ונשמה רוחנית. ולכן רק הוא יכול לעשות את החיבור הזה בין החומר לבין הרוח. עכשיו, כל בני אדם בעולם לא רצו להתעסק בעניין הזה, לא קיבלו את התורה. הם לא רצו לקבל על עצמם את העניין הזה, ואנחנו קיבלנו. אמרנו כולנו במעמד הר סיני נעשה ונשמע, ולכן נהיינו קדושים. כלומר, נהיינו בעלי אפשרות לחבר את הבריאה עם הבורא, לחבר את הפיזי עם הרוחני. זה נקרא מצוות וזה נקרא קדושה. עכשיו, זה המצוות בכללם. נתמקד עכשיו בשבת ובמועדים. השבת, זה השבת שהקדוש ברוך הוא בא, שבת מכל מלאכתו, לפני שאנחנו בתמונה. בואו שימו לב לדבר הבא, זה דבר מאוד, מאוד חשוב. הבחנה מאוד חשובה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשמור את השבת. אותנו כיהודים, כן? זה מופיע בתורה בכמה מקומות. המקום המפורסם ביותר זה בעשרת הדיברות, נכון? בעשרת הדיברות, בספר שמות כתוב כך. זה פנייה לעם ישראל. זכור את יום השבת לקדשו. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. וכאן יש את הציווי לעם ישראל לעבוד ולעסוק במלאכות פיזיות כל ששת הימים, אבל לא ביום השביעי. יום השביעי, שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. למה? כתוב שם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן בירך השם את יום השבת ויקדשהו. אז מכיוון שהקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, ברא את העולם בשישה ימים, ושבת ביום השביעי, היום השביעי יש בו קדושה וברכה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, את עם ישראל, הרבה שנים אחרי בריאת העולם, אגב, המרחק שבין בריאת העולם לזמן שבו ניתנה המצווה של שמירת שבת במעמד הר סיני, בעשרת הדיברות, היה 2448 שנה. מאז בריאת העולם עד יום מתן תורה. היום שבו קיבלנו את הציווי, את עשרת הדיברות, שהדיבר הרביעי זה הציווי על השבת. אז הקדוש ברוך הוא 2448 ושנה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תראו, עד היום אף אחד לא שומר שבת. השבת הייתה שלי. שבת שאני בראתי את העולם בשישה ימים ושבתתי ביום השביעי. עכשיו אני מצווה אתכם, אומרים, ואתם הסכמתם להיות לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז הקדושה שקיבלתם על עצמכם מחייבת אתכם לקדש את השבת. וזה אומר שבפועל אתם כעם ביום השביעי לא נוגעים בעניינים שקשורים לחולין. לא תעשה כל מלאכה. ואז אנחנו מייצגים את הקדוש ברוך הוא בעולם, והוא חוזר את זה במקום נוסף בתורה, בספר שמות,
יותר מאוחר, עשרת הדיברות זה בפרשת יתרו, בפרק כף, בפרק למד א', בספר שמות, בפרשת כי תישא, כתוב כך, ושמרו בני ישראל את השבת, אגב, רק בני ישראל, לגוי אסור לשמור שבת, אפילו אם הוא רוצה, אסור לו. כלומר, אם הוא כאילו חושב שהוא יהיה יותר טוב אם הוא ישמור שבת, אסור לו. כי כתוב פה, ושמרו בני ישראל, רק בני ישראל, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, כלומר, מהרגע שניתן הציווי במעמד הר סיני, הוא מחייב לדורות. ברית עולם ביני ובין בני ישראל. יש פה ברית, השבת היא ברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, לבין עם ישראל. אותי לעולם, על מה האות? יש פה ברית ואות. אז הברית היא בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, והיא משמשת אות. אותי לעולם, למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, והיום השביעי שבת ויהי נפש. בזה שאנחנו שומרים את השבת, אנחנו היהודים, לאורך הדורות, שומרים את השבת, אנחנו מעידים, זה נקרא אות, אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ושבת ביום השביעי, וזאת אומרת שיש לעולם בורא ושיש לעולם תכלית. ויכולו. זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו שומרים את השבת. ומי שלא שומר את השבת, מכחיש את קיומו של בורא עולם, בורא לעולם, ומכחיש את קיומה של תכלית לבריאה. ולכן, במקומות רבים יש התייחסות בתורה לשבת, וכתוב שמי שמחלל את השבת במזיד, בכוונה תחילה, מתוך הבנה של מה הוא עושה ולא מעניין אותו, והוא יהודי, אז זה עונש חמור ביותר. זה קראת ודברים. קיצור, מדובר פה בדבר מאוד מהותי, מאוד יסודי. עכשיו, כמו שאמרנו, יש חוץ מהשבת את המועדים. יש הבדל. כי המועדים, כל המועדים, אם ניקח אותם, כמו למשל פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום הכיפורים, אלה המועדים שמופיעים בתורה. המועדים האלה הם מועדים שבשונה מהשבת, קשורים למאורעות שקרו לעם ישראל במהלך ההיסטוריה, יציאת מצרים, פסח. זאת אומרת, קדושת הזמן של פסח, שהיא פחותה מקדושת השבת, צריך לדעת, מבין כל המועדים, השבת היא הקדושה ביותר. כי השבת, הקדוש ברוך הוא קידש את השבת, עוד לפני שיש עם ישראל בעולם, עוד לפני שיש... זה לא קשור לבני אדם, זה קשור לעובדה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים ושבת ביום השביעי, ולכן קדושת השבת היא הקדושה העליונה ביותר. כל המועדים כולם, פסח, שבועות וסוכות, וראש השנה, וגם יום הכיפורים, פחותות בקדושתם מקדושת השבת. וההבחנה המיידית היא, ולכן אלה, אתם תקראו אותם מקראי קודש, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, כי זה קשור למאורעות שקרו לכם. זאת אומרת, הקדושה באה פה לעולם אחרי שאנחנו נהיינו העם שהקדוש ברוך הוא בחר בו, אז המאורעות שקרו לנו הביאו קדושה נוספת. בגלל שקדושים תהיו, כי קדוש אני השם, ממילא, חוץ מקדושת השבת שהייתה עד יציאת מצרים, נוסף בעולם דבר נוסף שנקרא קדושת פסח. קדושת יום טוב של פסח, יש פה קדושה. היא שונה, היא פחותה מעט מן השבת, אבל עדיין זו קדושה משמעותית מאוד. נסביר אותו עוד מעט קצת על פי הקבלה, עכשיו אין לנו זמן להאריך בדברים, כי צריך כבר לסיים. אני רק אומר שהקדושה של פסח היא מגיעה בגלל מאורעות שקרו לעם ישראל בהיסטוריה. לא כן השבת. השבת היא עצם זה שהבריאה נגמרה להיברא אחרי שישה ימים. אותו דבר, שבועות, מתן תורה, למי, התורה ניתנה לנו, נכון? שוב, שבועות זה אירוע או קדושה שמתחדשת בשל נתינת התורה לעם ישראל. סוכות, כי בסוכות ישבתי את בני ישראל, לכן שבעה ימים בסוכות, יש פה את קדושת החג בגלל המאורע של למען ידעו דורותיכם כי בסוכות ישבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. מדובר על אירוע היסטורי שקרה לנו, ולכן בגללנו נוספה הקדושה הזאת בעולם. אותו דבר יום הכיפורים, לחפר על חטא העגל, וממילא אחת בשנה לכל החטאים שיש להם כל השנה, ראש השנה, זה דברים שקשורים לבני אדם, זה קשור אלינו. שבת לעומת זה, זאת הקדושה העליונה ביותר. אני ככה לסיום אקרא איזה קטע שהוא טעון לימוד מדבריו של הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, אחד מחשובי המקובלים, חי לפני 300 שנה בערך, כתב הרבה ספרי קבלה. אני אצטט איזה קטע מחלק ד' של ספר דרך השם,
בפרק ז', הוא אומר ככה, עניין השבת בכללו הוא, כי הנה כבר מערנו למעלה, שעניין העולם הזה נותן שיהיו הדברים בו חול ולא קודש. הוא מסביר את זה בעריכות, אני רק אסכם את הדברים. המילה עולם בעברית משמעותה העלמה. השורש של המילה עולם זה אותיות עין למד מן, שמשמעותם להעלים. זה השורש של המילה תעלומה, של המילה אלם, של המילה עלמה. אנשים צעירים בתחילת חייהם הם חידה, הם תעלומה. יש להם פוטנציאל, אבל אתה לא יודע איך הם יממשו אותם, זה תלוי בבחירה שלהם. אז שהם צעירים, לכן הם נקראים אלם, עלמה. העולם נקרא עולם כי הוא מעלים. העולם הוא חידה מדהימה. זאת אומרת, הוא כל כך מורכב וכל כך מתוחכם וכל כך מסקרן. ואתה רוצה להבין את הפשר של הדברים ואתה לא מצליח, וזאת התעלומה שנמצאת בעולם. עכשיו, מה שמעלים בעולם את האמת ואת הבהירות והברירות של הבנת הדברים, זה החומר. החומר הוא מכסה. החומר זה אומר הזמן והמקום. המגבלות של הזמן והמקום מסתירים. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכוונה, באופן הזה, כדי שתהיה אפשרות בחירה. כי אם האמת הייתה מאוד מאוד ברורה, לא הייתה בחירה. התכלית של כל בריאת העולם זה לברוא אדם, דהיינו יצור בעל בחירה חופשית, וכדי לבחור צריך שני צדדים, ולכן צריך העלמה. כי אם לא תהיה העלמה, העלמה מסוימת, לא מסתירה לחלוטין, כי אחרת אין פה אפשרות לבחור. אבל העלמה במינון כזה שתאפשר בחירה. אז לכן, אומר הרמח"ל, שעניין העולם הזה, הייעוד של העולם הזה, מחייב שיהיו הדברים בו חול ולא קודש. לכן, רוב ענייני העולם הם ענייני חולין. אמנם, הוא צריך גם כן שמצד אחד יינתן קצת קידוש לברואים, כדי שלא יגבר בהם החושך יותר מדי. והנה, שיערה החוכמה העליונה את כל זה בתכלית הדקדוק, באיזו מדרגה צריך שיהיה החול, ובאיזו מדרגה הקידוש הנוסף הזה. זאת אומרת, הוא מדבר פה על המינון המאוד עדין שצריך להיות בין חומר לבין רוח בבריאה. אי אפשר שהכל יהיה חומר, כי אחרת זה יהיה חושך טוטלי ואי אפשר יהיה לראות כלום. לכן צריך נקודות אור של קדושה בתוך הבריאה. אז הוא אומר פה שהכל פה מדוקדק ומחושב, והנה שיערה החוכמה העליונה את כל זה בתכלית הדקדוק, באיזו מדרגה צריך שיהיה החול ובאיזו מדרגה הקידוש הנוסף הזה. והגבילה את כל זה בגבולים נאותים, בבחינת הכמות והאיכות, המקום והזמן. זאת אומרת, כמה קדושה צריכה להיות בתוך התערובת של החולין, איכותה של הקדושה, כי יש קדושה וקדושה גבוהה יותר, יש מקומות קדושים ויש זמנים מקודשים. המשנה במסכת עדויות אומרת שארץ ישראל קדושה מכל העולם. ירושלים קדושה מכל ארץ ישראל. הר הבית קדוש מכל ירושלים. יש מדרגות של קדושה. עד ששיא הקדושה זה קודש הקודשים. אז אנחנו רואים פה קדושה במקום. אותו דבר יש קדושה בזמן. יש ימי חולין וימי קודש. וכל ההבחנות שיש לבחון בנמצאות. ואולם, בבחינת הזמן, עכשיו הוא אומר בוא נתמקד בקדושה של הזמן. בבחינת הזמן, סדרה החוכמה העליונה עניין הימים של חול ושל קודש. ובימי הקודש עצמם, מדרגות זו למעלה מזו, כפי הנאות, כפי הראוי. והנה סדרה, שרוב הימים יהיה חול ולא יהיה קודש אלא השיעור המצטרך. ואולם, גזרה החוכמה העליונה שיהיו הימים כולם מתגלגלים בשיעור מספר אחד, שיסובב בזמן כולו בסיבוב. וכאן הוא מגלה לנו את הסוד, זאת אומרת, הוא מדבר על זה, הוא לא מגלה לגמרי את הסוד של הספרה 7. הוא אומר, כל הבריאה היא מסביב למספר הזה. 6 זה ימי החולין, 7 זאת נקודת הקדושה שבתוך החולין. ואולם גזרה החוכמה העליונה שיהיו הימים כולם מתגלגלים בשיעור מספר 1 שיסובב בזמן כולו בסיבוב. כלומר, יש פה מעגלים מעגליים, אבל תמיד הנקודה של הקדושה היא המספר 7. והוא מספר 7 ימים. וזה, כי הנה, בם נברא המציאות כולו. שהרי תחילת ההוויה של כל המציאות הייתה 6 הימים והיום השביעי. ולכן המספר 7 או היום השביעי, הספרה 7, היא תמיד נקודת הקדושה בתוך החולין של הבריאה. ונכלל כל הווייתו במספר הזה. ונמצא מספר זה מה שראוי שיקרא שיעור שלם.
כי כיוון שכולו מוצרך להוויית כל המציאות, ויותר מזה לא מוצרך כלל. כי אפשר לשאול, למה שלא יהיה עוד יום אחד בשבוע שהוא יום קדוש? למה דווקא יום אחד? אז זה לא מקרי. זה מכוון באופן מאוד מדויק שזה צריך להיות יום אחד של קדושה, כאשר ישנם שישה ימים לפניו ואחריו של חולין. אוקיי, כי כבר בו נגמרה כל ההוויה. אמנם, יהיה מספר זה מתגלגל והולך וחוזר בסיבוביו עד סוף כל הששת אלפים שנה. כי צריך לדעת שגם במבנה הכללי של העולם יש ששת אלפים שנה והאלף השביעי של הבריאה. ולא עוד, אלא שימות כל העולם כולו גם הם ישמרו השיעור הזה בכמות הגדולה, והיינו ששת אלפים שנה של עבודה, כלומר של בחירה, ואלף שנים, אלף שנים שכולה שבת. מנוחה. ואחר כך, מה יקרה אחרי שהסתיימו ששת אלפי שנות ההיסטוריה? אנחנו אגב היום מאוד קרובים לסוף של השש. התאריך העברי היום זה 5,779. זה אומר שנותרו לנו 221 שנה עד לסיום האלף השישי. ואז תיכנס השבת. אלף שנה של שבת. ומה יהיה אחרי זה? המשיח מגיע בסוף השישי ואנחנו... עד סוף השביעי. עד סוף השישי, נכון. השבת זה האלף השביעי, שהוא עניין גדול בפני עצמו. מה יקרה במוצאי השבת? ואחר כך תתחדש ההוויה למציאות בסדר אחר. זה מה שנקרא העולם הבא, זה משהו אחר לגמרי, שום דבר לא דומה למה שאנחנו מכירים היום. כפי גזרת החוכמה העליונה. והנה, כיוונה שסוף הסיבוב יהיה תמיד בקודש. תמיד הסוף זה הקודש. ויחולו זה הקודש. לכן יש את ששת הימים ואת היום השביעי שזה השבת, ובתום השבת יש יום ראשון, כלומר מתחיל מחזור חדש. אבל תמיד הסיום של ששת הימים, נקודת השיא שזה הסוף, תמיד זה החלק המקודש. והנה כיוונה שסוף הסיבוב יהיה תמיד בקודש, ונמצא זה עילוי גדול לכל הימים. שאף על פי שרובם חול ורק חלק אחד משבע, שביעית, הוא קודש, אבל מכיוון שזה הסיום, אז זה מקדש את כל ששת הימים, כי כל השישה הולכים לקראת השביעי. והוא מה שמצטרך לעולם הזה כמו שזכרנו. אמנם, מצד אחר, ביות החלק הזה סוף הסיבוב וחיתומו, הכל הולך אחרי החתימה, אחרי הסיום, נמצא הסיבוב כולו נתקן ומתעלה על ידי זה, על ידי היום השביעי, עד שנמצאים כל ימות האדם מתקדשים. והנה, זו מתנה גדולה שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל, רק לישראל, להיות שרצה שיהיו לו עם קדוש. ולכן השבת קשורה רק לעם ישראל. כי מבין כל בני האדם האחרים בבריאה, אז רק עם ישראל נקרא גוי קדוש. ולכן הגוי הקדוש, העם הקדוש, מקבל את הזמן הקדוש, שזה השבת, ואגב, הוא גם מקבל את המקום הקדוש, שזה ארץ ישראל. אז עם ישראל הוא גוי קדוש, ולכן הוא מקודש בזמן ובמקום. ולא נתן את השבת לשאר האומות כלל, שאין המעלה הזאת ראויה ולא מיועדת להם. וזה מאוד מעניין, שלמרות שהגויים, חלק מהם גנבו או לקחו מאיתנו את הרבה מאוד רעיונות מהיהדות, הם לא לקחו את השבת. הנוצרים הזיזו את זה ליום ראשון, המוסלמים לקחו את זה ליום שישי, השבת נשארה רק שלנו. כי בתוך עצמם, כאילו בפנימיותם, הם מבינים שאין להם שום שייכות ליום הזה. ולכן הם עשו לו תחליפים שהם לא אמיתיים, אבל זה עניין שלהם. ממשיך הרמח"ל ואומר כך, ואומנם, כפי המעלה הזאת שמשיגים ישראל ביום הזה, בשבת, כן ראוי שיהיה התנהגם בו. זאת אומרת, זה מחייב. קיבלנו מתנה, אבל המתנה מחייבת אותנו. ואולם, הנה העסק בעולם כבר בארנו למעלה, שהוא מה שמקשר את האדם בחומריות. לאדם יש גוף, והוא חייב, הוא חייב להיות מחובר לחלק החומרי של הבריאה. אבל החומריות משפילה את עניינו ומורידתו מן המעלה והיקר שהיה ראוי לו. ומזה צריך שיתנתק בשבת. כיוון שמתעלה עניינו ממה שהוא בחול. ולכן הוא צריך להחזיק את עצמו בערך הראוי למעלה הזאת. הוא צריך להרים את עצמו מהחולין. ואומנם להתנתק לגמרי מן הגופניות ועסקו אי אפשר, שעל כל פנים בעולם הזה הוא, אנחנו בכל זאת חיים בעולם הזה, וכישורי הגופניות עליו, אבל שיערה החוכמה העליונה, המדרגה שראוי שיתנתק מן הגופניות, והמדרגה שצריך שיישאר בה. והמדרגה שראוי שיתנתק, שזה השבת, צוותה לו שיתנתק.
והזהירה שלא יחדל מלהתנתק. זאת אומרת, הוא מחויב להתנתק. וזה כלל המלאכות כולם שנאסרו בשבת. עכשיו, אז זה האיסור לחלל את השבת, כלומר, לעשות אותה חולין, זה פירוש המילה לחלל. לבטל את קדושתה. אגב, המילה חולין זה מלשון חלל. חלל זה מקום ריק, שאין בו שום דבר ממשי. זה נקרא חולין. אז חילול השבת זה לקחת את התוכן המדהים והיקר והעמוק והנשגב של השבת ולבטל אותו. זה נקרא חילול שבת. זה לקחת את הדבר הזה וליצור חלל, להוציא ממנו את התוכן שלו. ומלבד מה שנאסר שלא לפגום בכבוד הקדוש הנשפע ביום הזה כמו שהתבאר, עוד נצטווינו לכבד את הקדושה הזאת הנשפעת, והוא כלל עונג השבת. זאת אומרת, חוץ מזה שאני מחויב להתנתק מהעניינים החומריים ולא לחלל את הקדושה של השבת, אני צריך לכבד את השבת. כי כבוד זה הכרה במעלה. לכן יש דבר שנקרא עונג שבת. צריך לענג את השבת. איך? והוא כלל עונג השבת וכבודו בבואו ובצאתו, בקידוש ובהבדלה, ושאר כל פרטיו. זאת אומרת, גם לובשים בגדים חגיגיים בשבת, אוכלים ארוחות חגיגיות בשבת. כל זה כדי לייקר את השבת, להראות שאני מבין את הערך של הזמן המקודש. כולם עניינים נסדרים בכללם, נוסדים בכללם על היסוד הזה, שהוא לשמור את עצמנו בערך הראוי לקדושה הנשפעת לנו, ולחבר המעלה הזאת ולייקרה לכבוד עניינה, בגלל חשיבותה. ומהי חשיבותה? שהיא קרובה גדולה אליו יתברך ודבקות גדולה בו, ולכבוד נותנה יתברך שנתן לנו מתנה גדולה כזאת. כלומר, בשבת אנחנו כביכול, לא כביכול, אורחים של הקדוש ברוך הוא. כביכול הוא מוציא אותנו מהבריאה המוגבלת של החומר ואומר, בואו תתארחו אצלי, ברמות הפנימיות יותר, ברמות הרוחניות יותר. אז לכן אנחנו מכבדים את השבת, כי זה זמן שבו אנחנו כאילו קיבלנו אפגרייד ליום אחד נחזור על זה במוצאי שבת, אבל בינתיים ביום הזה אנחנו במקום גבוה יותר. ולכבוד נותנה יתברך שנתן לנו מתנה גדולה כזאת. ופרטי העניינים מכוונים אל פרטי הקדושה הזאת ובחינותיה, דרכיה ותולדותיה כפי מה שהם באמת, ובאמת בשבת נשפעת קדושה רוחנית, שאדם שמקדש את השבת מתחבר לקדושה הזאת. הדבר האחרון שנראה פה עכשיו זה העניין של המועדים הנוספים. הקטע, כמה שורות נוספות בדבריו של הרמח"ל. ואומנם, גזרה החוכמה העליונה להוסיף לישראל קידוש על קידוש. כלומר, בנוסף לשבת שהיא פעם בשבוע, נתנה להם החוכמה העליונה ימי קודש מלבד השבת, שבהם יקבלו ישראל מדרגות ממדרגות הקידוש. אומנם, כולם, וזה כלל המועדים, כולם למטה ממדרגת השבת. הקדושת השבת היא הגבוהה ביותר. כולם למטה ממדרגת השבת, השפעתו וקידושו. והנה, כפי מדרגתו, השפעתם של הימים האלה. כן, הוצרכנו לנתק מן העסק העולמי. אז לכן, יש הבדל בין קדושת השבת לקדושת יום טוב, למשל. יש ימים טובים, יש ראשי חודשים. אז תראו, הוא פשוט מזכיר כאן במהירות ובתמצית את הדברים. כי הוצרכנו לנתק מן העסק העולמי, כלומר העסק בענייני העולם. וכפי זה, הוא איסור המלאכות בהם. והיינו, יום הכיפורים למעלה מכולם. כלומר, בדירוג, שבת נמצאת בקומה בכלל למעלה. בתוך המועדים כולם, היום הקדוש ביותר במועדים זה יום הכיפורים. יותר מראש השנה, יותר מפסח, יותר מסוכות וכן הלאה. והיינו, יום הכיפורים למעלה מכולם. ואחריהם ימים טובים. מה זה ימים טובים? פסח, שבועות, סוכות ושמיני עצרת. ואחריהם חולו של מועד. כי גם בפסח יש את היום טוב ראשון, יום טוב אחרון, אבל יש באמצע חול המועד. זה עדיין מועד. אבל הוא ביחס ליום טוב הוא חול, כי יש הרבה דברים שמותרים בעשייה בחול המועד ואסורים ביום טוב. ביום טוב מותר למשל לבשל, כשמעבירים מאש לאש. אוכל נפש מותר לעשות ביום טוב עצמו, דבר שאסור בשבת, כן? אבל בחול המועד מותר גם לעשות מלאכות אחרות. גם להדליק אש ולעשות יתר המלאכות בחול המועד עצמו. אז זה פחות מהם. אז אחרי הימים טובים זה חול המועד, ואחריהם ראש חודש, ואין בו ביטול מלאכה אלא לנשים. ראש חודש זה קשור לאישה היהודיה, ויש איזה סיבות שצריך לתת עליהם שיעור פעם בפני עצמו. אבל החידוש זה החודש קשור, לכן נשים נוהגות לא לעשות מלאכה בראש חודש. ואחר כל זה, כלומר מדרגה פחות מזה, זה חנוכה ופורים,
שהם לא חגים מן התורה, אבל זה בגלל מאורעות גדולים שקרו לנו במהלך ההיסטוריה, פורים, ההצלה מהמן, חנוכה, ההצלה מהיוונים והמתייוונים, שאין בהם ביטול מלאכה, אלא הודאה בחנוכה, ושמחה גם כן בפורים, סעודת פורים, וכל זה כפי ערך השפע הנשפע והאור המאיר הוא. כלומר, בכל הימים האלה היה אור שהאיר, כלומר, פרץ את המגבלות של החומר והגיע למטה אל העולם החומרי ואפשר מאורעות שיוצאים מגדר הטבע. כי הרי גם בחנוכה ובפורים התחדשו דברים. זאת אומרת, הניצחון של המעטים את הרבים, הפח השמן, ההצלה המדהימה בפורים, מהמן, זה היה מאורעות שהתאפשרו בגלל שפע של אור רוחני וקדושה שפרצו את המגבלות ונכנסו והם באו לעולם בגללנו. כלומר, כל הקדושה שהיא מעבר לשבת שמגיעה לעולם באה דרך עם ישראל וההיסטוריה של עם ישראל. זה מה שיכולנו לחסות היום בתחום הזה של הסברת עוצמתה ונשגבותה של הקדושה, של קדושת השבת ושל קדושתם של המועדות, של המועדים כולם. אז אלה הדברים להיום, ותודה לכם על ההקשבה.